נו, הנה עכשיו הוא עבר לאבא. אבא! אבא זה האמא החדש. בינתיים אסי עליבאבא ו40 השודדים מגיע לפיצוצייה. זה מדהים, תראה אותו, הוא כאילו גם מרוקאי, גם תימני, גם סורי. גם רקדנית בטן. אגב, בהצלחה עם להוציא ויזה לארצות הברית. מובטח לו מעבר חלק. ואוסמה בן לאדן עובר את הפיצוצייה. בן פורת יוסף עליי! בן פורת יוסף עליי. בוא'נה, זה יכול להיות אחלה רינגטון. כל משפט שלה... תמות נפשי עם פלישתים!